מנצינלי בעניינים במשחק, אבל עדיין צריך להיות הפרש יותר קטן בין יש שחקנים, יש שחקנים באיטליה שיכולים לבנות בעמדות האלה שחקנים קצת יותר טובים. כן. פיאנג'יאני מרוצה מהשלשה הזו. תואר חמש, כמעט היחידי הרציני של רוסיה. סשה קון והוא יכלו למלא את העמדה הזאת, היא פנטסטי. דה תומן. הגנה טובה של הרוסים. אבל מתפנה שחקן מחוץ לקשת, וזהו כמובן מנצינלי עם עוד שלשה, וזה רק שלוש. כן, הרוסים פה עברו פעמיים לאזור פנימה, ויוצא החוצה לשלשה. שווד. אין אנד אאוט, פרניאני גבוה מעל כולם. דיוויד בלאט מסתכל לספסל שלו, רוצה חילוף, הכדור אצל בלינלי. צריכה להיות עזרה לאחד על אחד פה. בחפירה. יופי של טאץ'. לא באה עזרה, קיבלו סל. מנצינלי, יש לו את היד שמאל הארוכה הזו. אין עכשיו לנבחרת הרוסית את אופציית החסימה, או שהאיטלקים סגרו אותו טוב. שווד עם החדירה, מקבל קרדיט לאורך כל הרבע. זה יופי של התקפה מתפרצת. מנצינלי מוציא יפה מאוד את מנצינלי לשתיים הכי קלות שהיו לו במשחק. עוד פעם מורידים משלוש הפרש. דקה, זה מה שנשאר לשחק ברבע הזה. רוצים שהמשחק ימשיך להיות מעניין. זה אולי... האיטלקים עכשיו צועדים על הגבול, קצת היה יפה, ככה נתקע על רגל הציר שלו מנצינלי, צו על דה תומה. כן, חוסטוב בגלל הפיגור הזה בפיזיות יוצא הקט עם הכדור עכשיו, עוד ארבע שניות לזרוק, צריכה לצאת זריקה, יוצאת בזמן והולכת טוב, סל טוב מנצינלי בכל מקום. כמה גולות יש לו? היה דחיות בנבחרת. שחקן צעיר מקובן, אבל לא יודע. אני ראיתי אותו כל הליגה. לא שיחק הרבה, לא נתן לי משהו לבד. עכשיו כבר כמה שנים לאיזה שחקן עתיד של הנבחרת הרוסית, אבל אני חושב שאין לו מקום בנבחרת הזאת. זריקה עכשיו, מחוץ לקשת, מי אם לא סטפאנו מנצינלי. כן. וזה רק נקודה, צביקה. כן, ההרכב הזה של הרוסים לא מספיק. 7 דקות האחרונות של המשחק, הכדור אצל הקט. מאמן אלופת איטליה ומאמן איטליה. כן. מנצינלי, עם הסיבוב, עם הזריקה בשמאל, תשמע, יש לו היום משחק. יוצא מן הכלל. שומר עליו מוניה, שמוניה נחשב שומר טוב.